לפני המלחמה הגיעו אלינו שם לדירה והשמידו הרבה, השמידו, והוא גם דאג דברים שהיו כתובים נגד השלטון להשמיד לפני ש... ברגע שידעו כבר על אל הבדולח וכל זה, אז הוא נמנע מלהשאיר דברים. שזה היה משהו טראומטי, כשבאו לקחת את אבי, כשהייתי בת ארבע, לקחו אותו לבא הגסטאפו והאס-אס, להוציא את הגברים מהבתים, ולקחו אותו, היו דפיקות חזקות בדלת, ואני זוכרת את המדרגות האלה, כי גררו אותו במדרגות, ואמי התעלפה. ואז אני צעקתי למטה, למדרגות, הוא כבר היה למטה עם האנשים, אבא, מה יש לי אמא? בגרמנית. ופאפה וסעתי מאמא. זה אחר כך סיפרו לי גם, אבל את המדרגות האלה ואת החלל הגדול, כנראה מתוצאה של הטראומה, אני זוכרת. הוא שוחרר מדרכה, הוא הגיע עוד הביתה, או כן או לא, אני לא יודעת את זה, אבל הוא מיד תוך 24 שעות כבר ברח, והוא ברח לבלגיה. ושם הוא היה, זאת אומרת, גם כן אף אחד לא ידע שיהיה מה שיהיה, מה שהיה. ואז הוא חשב ששם אפשר להתחיל, או איכשהו להתמקם מחדש. אמי ברחה איתי ב-39, זאת אומרת, הוא הספיק להיות בדכאו, או עוד להיות, שחררו אותו, הוא עוד היה קצת בחבל השר, בסאברוקן, ואחרי זה, הוא היה חייב, כשהוא ברח, אנחנו עוד נשארנו קצת, לארגן את העניינים אמי, עם כל המצב הגרוע שהיה, הזמינה מובילים, אורזים וארזה דברים, חבילות או ארגזים, ושלחו אותם לפריפורט, זה נמל חופשי בטריאסט, ושם זה נשאר 10 שנים, עד שעלינו לארץ. לקחו אותנו למקום שאבא שלי למד בו. הרחובות היו לקהילה, לבית כנסת אפילו לקחו אותנו. והם פרוטסטנטים, הם לא יהודים. אבל הם מכירים את הרב שהיה אז בזמנו. זה בית כנסת שלא נחרב בליל הבדולח? הכל נחרב, ודאי. הכל נחרב. הייתה שם לוחית רק שהזכירה ששם היה בית הכנסת האורגינלי. זה בית כנסת חדש, בית כנסת גדול. היה גדול, ומה שאני כן זוכרת, וזה עושה לי תמיד סמרמורת, מנגינה אחת שהיו מנגנים ושרים במקהלה, אחת המנגינות של לא 18, אחת, מה טובו עליך. זה, אני לא, זו מנגינה מאוד חזקה. זה רק לעתים רחוקות, כשאני שומעת אותה, אני יודעת שאם הייתה שרה את זה לפעמים שהיא הייתה נותנת כזה, מעט מאוד, היא לא הייתה שרה הרבה כי אחר כך עבר לה חשק במשך כל השנים, אבל אני זוכרת את זה כששמענו פעם בית כנסת או משהו, היא אמרה, זה המנגינה ששמעו, שאז.